שלום לכולם, ברכה עליכם ועל כל הסובבים אתכם. אומר הבעל שם טוב, מקום שאדם, איפה שהמחשבה של האדם נמצאת, שם הוא כולו. זאת אומרת, יכול אדם לשבת פה, כמוני פה על שולחן, יושב פה, אוכל, זה שולחן שבו אני אוכל ארוחת בוקר, אבל המחשבה שלי נמצאת בים נגיד. כן? פעם הייתי אוהב לגלוש, אז בים. אז שם אני נמצא. לא איפה שאני יושב בפיזית, איפה שהמחשבה שלי נמצאת. זה משהו עצום וגדול. זאת אומרת, יוצא ככה שאף פעם אנחנו לא באמת נוכחים. כי אנחנו יכולים לשבת עם מישהי, או עם האישה, אצלי במקרה הטוב, והמחשבה שלי יכולה לנדוד למקומות אחרים, אז אני לא נמצא ביחד איתה. אני יכול לעבוד בעבודה, והמחשבות שלי מטרידות אותי באיזשהו עניין, אז אני לא באמת נמצא בעבודה. אז כל מה שאנחנו צריכים, זה למקד את המחשבה שלנו. זאת אומרת, איפה שאנחנו נמצאים, ומה שאנחנו עושים, שם שתהיה המחשבה. זה פעם אחת. פעם שנייה, אנחנו חווים הרבה דברים שמעיקים עלינו. כל מיני טראומות, כל מיני התמכרויות, כל מיני אירועים של פרידה, כאב כלשהו. אז ברגע שהמחשבה שלי תהיה מחשבה טובה, זאת אומרת, אני רואה כבר את הישועה, אני רואה את המקום הטוב. אם למשל יש לי איזושהי בעיית אכילה, אני כבר רואה איפה אני נמצא בעתיד, איך אני נראה יותר טוב, איך אני מרגיש יותר טוב, איך אני מגיע לשליטה. אם יש לי בעיה של עישון, של קנאביס, כל מיני דברים כאלו, אני כבר מצייר לעצמי במחשבה, איך שאני מפסיק לעשן, איך שיש בי כוחות עצומים כאלו, לעמוד בניסיון הזה של העישון, או של כל התמכרות אחרת, של הימורים ומדיה, וכל הדברים האלו שמשגעים אותנו. אז אנחנו לוקחים ומצרפים לעצמנו את כוח המחשבה, מחשבה טובה, מצרים לנו במחשבה איך אני הולך לראות את עצמי בעתיד, ושם אני נמצא. אם אני כבר מצייר לעצמי שאני קיבלתי את הישועה, אם אני מצייר לעצמי במחשבה שכבר התרפאתי, שכבר יצאתי מכל המקומות החשוכים האלו, שכבר כן יש לי כוחות להצליח, אז שם אני נמצא. זאת אומרת, כבר הישועה שלי התחילה. אפילו שבפועל יכול להיות שעדיין יהיה לי קשה ויהיו לי התמודדויות, אבל איפה שהמחשבה שלי תהיה, שם אני נמצא. אז כולנו נתעזר ונכניס לעצמנו מחשבות טובות, והמחשבות האלו יביאו לנו אירועים טובים, ויתנו לנו כוח לצאת מכל ההתמודדויות. למחשבה יש כוח גדול מאוד, אומר רבנו הקדוש, בתורה קוף צדיק, אם אני לא טועה, שהוא אומר שם שלמחשבה יש תוקף גדול, שאפילו אם אדם ירצה יהיה לו עשירות, ירצה ממון הרבה, יהיה לו הרבה ממון. אז אני מברך את כולם בחודש טוב, ויש עניין שנתהפך, הכל לטובה, שיהיה לכם יום שכולו טוב.